404 Amud. 240. 404 Amud. Matayim Arbaim. וזה שהמיליון הוא כפול, מה שנקרא רוח כפול. נרמז גם במילה כפול, שווה מיליון. מכאן שהמיליון תמיד יכול להכפיל את עצמו. וגם שני מיליון יכולים להפוך לפור, לארבע. בסוד הפרד. שווה דלד פר. פרד. דלד פר. שנאמר. שתי מתנות שהן ארבע. מבנה כזה שמתגלית בו התפרטות של אותו מבנה עד אין סוף, נקרא במתמטיקה פרקטל. וראו הגימל. יוצא מראש התיבות ועשה לי כתונת ועשה לו כתונת פסים שווה קץ. פסים שווה קץ. 190. מלמדנו שיעקב גם גילה לבנו האהוב את סוד הקץ, וכן בישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו. סוף תיבות. לבנים. בן זקונים, בן חכים. Sixteen oh seven. Who is Parishoni ha 54? Shavah Hamar Besidra of the Misparim Harishonim at Chalme Echad. Vitzian Vitzinu Hasoftevot Million. Yosef Mikol. Ah, Levenim? No, it's Million. Not Levenim. Million. Mil. Million. Levenim also. But Levenim with a bet. מיליון. כתונת פסים מיליון. וכן דרך אגב, כתונת יוסף שווה 1026 פסים times 2 $4 million שווה 2. סוס פלוס חמור שווה קץ, שיעקב גילה ליוסף את הקץ מיליון דולר. ורמז נוסף לכפילתו של המיליון, אלף אלפים שווה 272 מיליון פלוס מיליון. אלף אלפין שווה 282 מיליון פלוס מיליון. שם שיש שני סוגי מיליון, גם לגבי מהריבו. להזכיר, כנגד שני סוגי המיליון, עשיו שווה מיליון דולר. עין שין יוד שווה מיליון. עין שין יוד עם מילואים. ישועה שווה מיליון דולר. יוד שין וו עין שווה מיליון. שני הדמים מהווים פדיון נפש שווה חן times 10 של הפודה ולא פחות של הנבדה. צריך לבדות את המשיח מחזקתן של הקליפות. פדיון מתייחס לחזקה גשמית על אדם ועל כל דבר אחר, והוא נעשה בכסף. גאולה מתייחסת לנשמה והיא בחינם, דוגמה לגאולה שהמוח והלב יכולו להתפעל מהמשיח. אגב, המפתח של הקבצן לישוע הוא חינם. ישוע פלוס חינם שווה קבצן. וכפרה על שני תויות של יעקב בחינה בין דם לדם, תפרים י' זין, טעות של הבדלה וטעות של ההמתקה.
הטעות של הבדלה בנוגע לדמו הטהור של יוסף כנגד דם מילה. ברית ברמה האישית. ברית מילה שווה ישראל יוסף ברית שמשמעותה ישראל אהב את יוסף שווה פטר שור וסה שמות למד על טעות של המתקה בנוגע לדמו של הסעיר דמו התמה של עשיו כנגד דם פסח ברית ברמה הלאומית וכפי שעשיו נקשר כאן למשיח בן דוד לדם פסח נוספה אגודת עזוב שווה משיח בן דוד ולקחתם אגודת עזוב וטבלתם בדם והגעתם אל המשקוף ועל שתי מזוזות שמות י' ב' חבד העזוב מזוה גם כצמח הזעתך הזעתך הרי נאמר מילה בלשוני מילה בלשוני תהילים קוף למד תת יסוד הקשר שבין ברית המאור יסוד ברית וברית הלשון בדעת לשון ולשון שווה ישוע וביסוד מי האיש שווה ישו החפץ חיים הנוצרי כפי שנאמר מרפא לשון עץ חיים משלי תתבב ובמקום אחר נצור לשון חמרה בחינת לא יחרץ כלב לשונו שווה ישוע שמות י' א' ז' שווה אבן חן times 7 שווה 777 הכלב החשוב ביותר שייך לסיטרה דיהודה ועלול להיות עיון ליוסף הצילה מחרב נפשי מיד כלב יחידתי תהילים חבט הוזכרו כאן נפש ויחידה יחידה שבנפש נשמת המשיח פנחס שווה אליהו times 4 שווה כלב times 4 שווה בן times 4 כנגד דל בנים וליוסף שווה כלב times 3 156 is כלב times 3 חסר אותו כלב עניין שבחינת יהודה עד לגמר תיקון שאז ולא יחרץ לא יחרץ כחתבל ונוגע אליו התורה מזהירה נצור לשונך כנזכר אל והנוצרים הם בחינת כלב שמירה ששומר על אדונו בנאמנות בני הלשון הרע של היהודים כנגדו האנטישמיות אינסטינקט של כלב הנכתב לאל בחינת כלבה דנשך לשון רע שנושך את הלשון הרע כנגד אדונו ואדונו הוא בחינת חגדיה שערכו שני זוזים שווה שקל בסוד השני מיליון כמבואר ונגיע לבריתו של אברהם הרי נאמר ונימלתם כמניין משיח בן יוסף מצד שני כפי שנאמר ויצב המלך את כל העם לאמור עשו פסח מלאכים ב' ח' נון מילואים וציינו הסוף תיבות חמור כפי שהתברר ישנו קשור מהבותי בן יוסף ועשיו ממילא אפשר להחליף בין שני בחינות אלה שבני ישראל כאשר יצאו ממצרים שמו גם דם מילה על המשקוף
שנתערבו להם שתי הדמים, והמשותף לשתי מצוות אלה על פי פשט מצוות עשה היחידות שעליהן אנש קראת. אגב, דוד האומר לאחיש שחייב לו מהריבו, כפי שהתבר בעניין השטות דקדושה, הוא כנגד עשיו, מלאך המוות שבו להקות את הבכורות, אך לא ראה דם כסף על המשקוף השער, ומבקש הוא את הכסף על מנת שלא נאלץ להקות את הבכור, ומאז בזאת הרשעים על שערי צדיק, משלי י' מיליון דולר ממוצע למילה, וכנגד שניהם כפי שנכללים במשיח, דם טמא פלוס דם טהור שווה 358, which is משיח, דם פסח 192 פלוס דם מילה 129 שווה דם יצחק אבינו 321, ודם עלה בכל דם זבח עליו תזרק, מלאכים ב' זין במספר סידורי חמור, כתיב נחש שיפון הנושך עקפי סוס ויפול רחו אחור בראשית ממתת. בסוד הבכור האמור כאן, אז ישנו מצד אחר בכור שנופל על הסוס, ומדובר גם בבכור פרו הרוכב, שהסוס צריך לשים יותר לאחור על מנת לאפשר הרוכב היותר חשוב.